שלום לכם צופים, כאן אנחנו בפרק אחד של Survival Games, וכן, זה הערוץ החדש שלי. סליחה, אני קצת צרוד. זה הערוץ החדש שלי, כמו שאמרתי. לא יפה. מי שלא יודע למה אמרתי לא יפה, עדיף שהוא לא ידע. כן, אנחנו צ'סטים. אוקיי. נטסט. אני לא מכיר כל כך למפה הזאת, או שכן. אני לא. טקסטורה גם חדשה לי. שלחו לי אותה, סקייפ. לא. שים את זה, בוא נראה איך זה נראה. אופה, אני פיארט חתיך. ראיתם? תוך שנייה מאחורה אני יכול להפוך להיות חתיך. הנה, קיבלתי לקיט שלי. אני עומד למות כי לא בא לי. היי. ביי עולם. לא, מאוד שמחה עם הכל. אוקיי, עכשיו אני הולך להגיד ביי. אוקיי. לאן נלך? אני אומר נלך להתחבא וככה נגיע לדף מאץ'. ואז בדף מאץ' לא ננצח כי לי יש מלא להגים. אם אני יודע הכל. סטון סורד, כן, הבחור עם סטון סורד. איך הוא רק? איזה צ'יטר. הוא צ'יטר. יאללה, הוא צ'יטר. הוא חכושני. אוקיי, שלום, רגע. פעם שנייה נחזור. אוקיי, חזרתי. אני יודע למצפן. ואנחנו היום משחקים מיינקראפט. די, גילית לי את אמריקה, סתם. יאללה, איזה מפה אתם רוצים? ווינטר. יאללה, ווינטר. אני... בסדר. פרק אחד. פרק אחד. היום פתחתי את הערוץ. אסור לי להיות ליד. אוקיי. מה? מי עשה את הקמח? איך זה לידי. ידעתי שיהיו לי סיוטים בלילה. תראו לי. אני ארוץ המערה. ואני אתן לצ'אפחה. שימו לב את הצ'אפחה. אמרתי לכם שאני אתן לצ'אפחות. אמרתי לכם שאני אתן לצ'אפחה ותעברי. שזה שם. אף אחד לא מת, סתם אחד מת. שמעת, שניים. אני סופר עכשיו. סתם אין לי כוח. למי יש כוח לספור? מה, אנחנו בשיעור חשבון? לנו בגבעתיים אין חטיבת ביניים. למי שיש כיף לו. אוקיי. אני פשוט ארוץ. אני לא רוצה למערה כי יש שם בטח מלא אנשים או... תרנגוליזם. אין לי כוח. יאללה קיטים.
מסדר את זה יופי. יאללה, המשחק הזה אנחנו צריכים עלק, אני לא הולך לנצח במשחק הזה. אני לא הרגתי לו את הסוס, או שהוא הרג לו. טוב. זה הולך להיות פרק קצר. אנחנו עכשיו נעשה משחק אחרון. יש לי שני אייפונים. אחד של אמא שלי, אחד שלי. איזה קטע. אורייט. יאללה, מפה טובה עכשיו. אני רוצה עכשיו כאילו. יאללה, בוא נגיד. לא כאילו, כיתה דרך. כיתה. יאללה. לזה אני אשים טקסטורה ממתקים הם. יאללה. טקסטורה של ממתקים. זה יהיה מצחיק, אני אומר לכם. הופה. בגלל שזה סיבוב אחרון, טקסטורה של ממתקים. אני אשים לכם. ממתקים. תסתכלו, אני אוכל את זה. אני יכול לאכול את זה. נגמר. יואו. תסתכלו את הרודנסון. זה ענק. מה זה, דרט? גדול. תסתכלו את החיים. בשבילכם אני ארוץ לצ'סטים. אני לא יודע מה זה, מה כבר. הנה אירו. מה זה? זה צ'סט פלייט? זה גולד צ'סט. מה זה? זה מים. אין לי שמץ מה זה, אני פשוט אלבש את זה. יו, זה צ'סט פלייט. Let's help me. מצאתי על ההתחלה גולד צ'סט פלייט. אין, אני פרו על. סתם. תסתכלו את השבילים שוקולד. די להרוג אותי. תסתכלו את החיים, עוגיות שמתפצחות. הלפ. די. אני מבקש ממך לא להרוג אותי, אוקיי? אני מבקש את זה אני נחמד, אני מבקש את זה בנחמדות. זה... כן? הבנת אותי? יופי. אני רואה שלשנינו יש פה הבנה. בוא. ראיתם? יש לי סוכריה. בוא. אתה רוצה טים? לא תקבל. איזה כיתה. 1000. יש לי לאגים. די. אוקיי, זה היה המשחק היום. רגע, לא רציתי בית. רציתי ללכת ליד מישהו חתיך. לא. אוקיי. עם הממתקים, זה היה הפרק להיום. לייק, סאב, קומנטס, רעיון לעוד סדרות, תגידו לי מה דעתכם על הערוץ, לא הערוץ, הערוץ. אז בינתיים, יאללה, ביי.